אתם לא מפרגנים, תתחילו להוסיף עוד, תשימו עוד קצת, כאילו זה גם יותר ירשים את הבחורה, וגם יעזור לנו המלצרים, תודה. מי איתנו כאן היום? שקד. תספרי קצת על עצמך. בת 22, מראשון, מלצרית כרגע, סיימתי ללמוד. רווקה? כן, מתחילים איתך הרבה? ברוך השם, בעין הרע. כן. כן, בעין לא, הרע. אז למה עוד לא מצאת את הגבר? כי כולם דפוקים בדור שלנו, כולם... אין רמה. מי משלם דייט ראשון? הוא. אבל אני שמה את הטיפ. בתור מלצרית את צריכה להבין. בדיוק. מביאים הרבה טיפים, מפרגנים הגברים בישראל? לא, אתם לא מפרגנים, תתחילו להוסיף עוד, תשימו עוד קצת, כאילו זה גם יותר ירשים את הבחורה, וגם יעזור לנו המלצרים, תודה.